בית הדין של ההתאחדות לכדורגל ממשיך להיות הכוכב המרכזי בכל מה שקשור לכדורגל הישראלי, כשאנחנו סופרים כבר 10 נקודות שהוא הוריד לקבוצות שיכולות להיות מאוד משמעותיות עבור כל אחת ואחת מהן, ויכולות לקבוע באופן ישיר האם הם ירדו ליגה, האם הם ייקחו אליפות, ובפועל בשורה התחתונה לא להכריע את העונה בצורה ספורטיבית, אלא על בסיס פסיקת בית הדין, שאין שום היגיון, באמת שום היגיון, ואני מדבר על זה כאן כבר כמה שנים מאז שיש לי את הערוץ, בין החלטות בית הדין לבין מה שקורה בפועל. כי הרי פעם היו סוגרים מגרשים, נותנים רדיוסים, מדי פעם מורידים נקודות, לא הייתה שום אחידות, וגם היום לדעתי אין שום אחידות בין החלטות בית הדין בין קבוצה אחת לאחרת, ואני לא אכנס עכשיו לענייני כיפוח איזה קבוצה מקפחים יותר או פחות, אלא צריך לגעת בנקודה המרכזית. עד עכשיו אין להם שום תשובה לתת לאוהדים שמתפרעים, ובמקום להעניש כמו שצריך את האוהדים שמתפרעים, אנחנו עדיין רואים אותם הולכים מסביב, מענישים את הקבוצות, מענישים בעונשי רדיוס, זה היה פעם, אז עכשיו הם אומרים אנחנו עושים הכל חוץ מלתת רדיוס, אבל עדיין יש כנסות ומענישים את הקבוצות בהורדת נקודות. תחשבו על זה ככה, למכבי חיפה הורידו שתי נקודות כרגע. אם אני אוהד מכבי תל אביב, אני יכול ללכת לאצטדיון למשחק של מכבי חיפה, להיכנס ליציאה של החבר'ה שמעודדים שם, הרי בכל מקרה, תקנו אותי אם אני טועה, זה לא מקומות מסומנים, ולהדליק שם אבוקה ירוקה, לזרוק אותה לדשא, לבוא עם כמה חברים, והופ, אני מחבל בעונה של מכבי חיפה. אותו דבר גם אוהדי מכבי חיפה יוכלו לעשות לאוהדי מכבי תל אביב, אותו דבר אוהדי הפועל תל אביב יוכלו לעשות למכבי תל אביב, אותו דבר אוהדי ביתר יכולים לעשות להפועל תל אביב, ואותו דבר אוהדי הפועל תל אביב יכולים לעשות לביתר. וככה בפרקטיקה, בעולם דבילי שכזה, אתה יכול לבוא ולהשפיע אשכרה, במיוחד שאתה יודע על איזה קבוצות יש עונשים על תנאי, על הורדת נקודות ועל היריבות שלך, לאליפות, לירידה, זה לא משנה. עדיין אתה נותן פה עונש לאנשים שמתפרעים, ואתה נותן להם יותר מדי יחס, במקום בסופו של דבר להוציא אותם מתוך הקהל. כי כל העונשים שהיו עד היום לא באמת מרתיעים אף אחד. בסוף, הענישה צריכה להיות פרטנית לבן אדם שנתפס מדליק את האבוקה, ואני בכלל חושב שצריכים להסדיר את כל הקטע של הפירוטכניקה, וצריכים לעשות את זה בצורה מסודרת, מדברים על זה כבר שנים, ואף אחד לא מזיז שום דבר. אבל בינתיים, כל עוד אסור להדליק אבוקות ולזרוק אותם למגרש, אם מישהו מדליק אבוקה וזורק למגרש, הוא חייב להיענש פרטנית, בעונש שהוא חסר פרופורציה, ורק ככה זה ירתיע אנשים, כי הקבוצות מצלמות, הקבוצות יודעות מי אלה האנשים האלו. אבל בפועל, גם אם עוצרים את הבן אדם, בסוף לא עושים לו כלום. מה עושים? מרחיקים אותו מהמגרשים לשלושה חודשים, לשנה, מה כבר עושים להם? לא עושים להם שום דבר. ובמקום זה, ממשיכים להעניש את הקבוצות, ולא רק זה, גם הם צריכות להגיד תודה על זה. שימו לב, הופקתה נקודה נוספת מאזנה של ביתר ירושלים, ובית הדין של ההתאחדות קיבל החלטה פה אחד, וטען כי עשה חסד עם הקבוצה, מכיוון שהוריד נקודה אחת, וכי היא לא עושה מאמצים להילחם באוהדיה. זאת אומרת, זה האחריות של הקבוצה, של החבר'ה שמשקיעים מיליוני שקלים בשביל שהקבוצה הזאת תתקיים, זה האחריות שלהם לעצור את האוהדים. לא של המשטרה, לא של ההתאחדות, לא של הבית דין לקבוע איזה שהם תנאי סף שמהם חייבים לתת עונשים כבדים ולא פרופורציונליים. לא, זה של ביתר. והאבסורד הוא שלמרות ששינו את שיטת הענישה השנה, עדיין ביתר ומכבי חיפה, הפועל תל אביב, בני סכנין קיבלו ענישה של הורדת נקודות שהיו להם על תנאי בשנים קודמות. זאת אומרת, הקבוצה היחידה, לפחות על פי שינו זוארץ, שקיבלה עונש השנה על פי החוקה החדשה, זאת רק מכבי תל אביב. כמה ימים ומדברים באולפנים על דברים שבכלל הם מחוברים למציאות. הענישה של ביתר היא בכלל לא קשורה לענישה החדשה. היא קשורה לעונש שהם סחבו איתה מהגביע. לביתר יש יש 4 נקודות שהופחתו לה ממשחק הגביע, פלוס 3 נקודות על תנאי. אם קראתם את ההחלטה של בית הדין, בית הדין אמר, אני חושב שהיו צריכים להפחית להם 3 נקודות על תנאי, והוא לא מבין למה התובע ביקש רק נקודה כשיש להם 3 על תנאי. אתם מבינים, אוהדי ביתר צריכים להיות אסירי תודה להתאחדות על זה שהם רק במקום ה-11, והורידו להם רק 5 נקודות עד עכשיו השנה. 5 נקודות אשכרה, במקום להילחם על פלייאוף עליון, הם נלחמים על הירידה. זה כמה זה דרמטי. רמת ניתוק באמת יוצא דופן, וזה ממשיך גם עם שלומי ברזל, שהתראיין לספורט 5, ורשם, ואמר, סליחה, מעניין מאוד שבכל הפוסטים לא מוזכר החלק של אוהדי מכבי חיפה במצב אליו, מכבי חיפה נקלעה. לא ראיתי קריאה אחת של השחקנים להפסיק עם הפירוטכניקה, כי חס וחלילה להגיד. זאת אומרת, השחקנים אשמים, אלה שמקבלים כסף ומשחקים עם מכבי חיפה, הם אלה שאשמים שלא יצאו נגד האוהדים, כי אם הם ירשמו פוסט, בטוח האוהדים יפסיקו. שהשחקנים הגיבו נגד ההתאחדות ונגד ההחלטה שלה, הם הגיבו בגלל שההחלטה נוגעת למה שקשור למגרש הכדורגל, שזה התפקיד שלהם, לעלות על המגרש ולשחק כדורגל. לא שום דבר מעבר, כל דבר אחר זה בונוס. עצם זה שהם רושמים את הפוסטים האלה, זה לא מובן מאליו, והם לא חייבים לעשות את זה, למרות שכדמויות ציבוריות מצופה מהם, אבל בטח שלא מצופה מהם לצאת נגד האוהדים שלהם ולהגיד להם תפסיקו עם הפירוטכניקה. זה מחזיר אותי למה שקרה עם ביתר ירושלים במשחק הגביע, שהאוהדים פרצו, שביקשו משחקני ביתר ירושלים לבוא ולבקש מהאוהדים לצאת החוצה. איבדו את זה לגמרי? אין אחריות לאף אחד, האחריות היא של השחקנים, של הקבוצות, וזהו? שבוועדת דויטש, אם קראתם את הדוח שלו, הוא בעצמו אומר, הענישה צריכה להיות יותר הפחתת נקודות, ואנחנו עוד צמצמנו את זה.
ואגב, שלא ישתמע מכל מה שאני אומר כאן איכשהו שאני מגבה את האוהדים שמתפרעים, כן? כי הרי בסוף, לכל אחת מהקבוצות האלה יש עשרות ומאות אלפי אוהדים לחלקן, אבל בסוף אנחנו מדברים כאן על כמה בודדים שאפשר להוציא אותם החוצה ולתת להם את האנשים שמגיעים להם, ולמנע מהאנשים קולקטיביים שמשפיעים על ההנאה של מאות אלפים מהמוצר הזה, שצריך לדבר על זה שזה מוצר שכבר הרבה מאוד שנים שם פס אדיר על כל האוהדים והצופים שיש לליגה הזאת, וכמות האוהדים שעדיין מגיעה לצפות בליגת העל למרות כל הסבל שסובב סביב זה היא מדהימה בעיניי, כי הם מגיעים למרות המוצר, לא בזכות המוצר. שאגב, פותח איזשהו סייד נוט רק בשביל ההתייחסות, להבין את ההתייחסות לכל מה שקשור לאוהדי הכדורגל. רון חולדאי אמר, גג בבלומפילד, הבריזה בתל אביב חשובה יותר, וגם הגדיל ואמר שיש סך הכל פעמיים בשנה גשם, למה צריך בשביל זה גג? וזו דוגמה קלאסית נוספת להתייחסות לאוהדי הכדורגל בארץ, שבכל מקרה צריכים להתמודד עם פקקים נוראים בהגעה לחלק גדול מהמגרשים, מחסור בחנייה, מחסור בתחבורה ציבורית, דוחק נוראי בכניסות, הרבה פעמים אלימות, בין אם זה של אוהדים, בין אם זה משטרתית, בין אם זה מיליון ואחד דברים, והרבה דברים שיגרמו לך לא להגיע למגרש. ועכשיו גם בא מישהו ואומר, טוב נו מה, קנית מנוי בשביל פעמיים בשנה נבנה לך גג, תארו אותו אומר את אותו דבר לחבר'ה בבימה. אבל בעיני רבים שיושבים בטופ, אירועי כדורגל או ספורט בכלליות נתפסים כאירועים, איך נקרא לזה בעדינות, נחותים. אגב, דבר קטן לגבי גגות שאולי יפתיע חלק מהאנשים, זה עוזר לא רק עם גשם אלא לפעמים גם בשמש. אבל קל לבוא ולהגיד, האוהדים רעים, האוהדים עושים בעיות, האוהדים מתפרעים, כשבפועל זה קומץ שאף אחד לא רוצה לטפל בו, אף אחד לא רוצה לגעת בו, אף אחד לא רוצה איזושהי התייחסות אליו, ומצפים מהקבוצות, זורקים את זה לקבוצות ואומרים, הקבוצות צריכות לטפל, או כמו במקרה של ביתר, הקבוצה לא עושה מספיק בשביל לטפל באוהדים, שבפועל גם אם היא הייתה תופסת את האוהדים, מגיעה אליהם, מה היא אמורה לעשות? הם מביאים אותם למשטרה ואז מה? לא מגישים נגדם כתב אישום, לא מקבלים עונש אמיתי, גג הרחקה מהמגרשים, וגם זה לא באמת מרתיע אף אחד. אלא מצפים אשכרה מהקבוצות לתבוע אישית את האנשים שזרקו את האבוקות. ברור לכולם, ואני חושב, או לפחות מקווה שגם לאנשים שאומרים את זה, שאין סיכוי שהדבר הזה יקרה, ואין סיכוי שהדבר הזה באמת יביא לעצירה של התפרעות, אלימות או כל דבר אחר. רק דבר אחד יוכל להביא לזה, וזה להעניש את הבן אדם שהתפרע, שזרק משהו למגרש, על שחקן, למגרש, בין אם זה הדליק אבוקה, לא משנה מה. להעניש אותו באופן כספי לא פרופורציונלי. וכשאני אומר לא פרופורציונלי, אני לא מדבר על מיליון, אני מדבר על כמה עשרות אלפי שקלים שירתיע אותו, ולא משהו שהאוהדים מסביב יוכלו לעשות מגבית ולהגיד, טוב, נו, 2,000 שקל, יאללה, נשים 10 אנשים, כל אחד נשים 200 בשביל הצחוקים, בשביל הכיף. לא, 50-100 אלף שקל, משהו שאתה יודע שאם אתה מחרב אירוע ציבורי של עשרות אלפי אנשים שמגיעים לצפות ומשלמים מיטב כספם, ומחרב עונות של קבוצות שמשלמות מאות מיליוני שקלים חלקן בשביל להביא את השחקנים הכי טובים, לנהל את האירועים האלו ולהגיע למעמדים גבוהים, באותה מידה תצטרך לשלם כנסות בהתאם. לפי דעתי צריכים להחזיר את כל 10 הנקודות שלקחו כאן מהקבוצות, 5 לביתר, 1 להפועל תל אביב, 1 לסכנין, 2 למכבי חיפה ועוד 1 למכבי תל אביב. התוצאות של הליגה צריכות להיות מוכרעות על המגרש, ומישהו צריך לטפל בדבר הזה שכבר נמרח לאורך שנים וכבר בלתי נסבל לשמוע אותו, כי כל פעם מביאים עונשים אחרים, בין אם זה רדיוסים, הפחתת נקודות, שהם לא פרופורציונליים ולא קשורים בכלל למבחן המציאות, ולא מטפלים בבעיה. באמת השלב הבא זה לבקש מהשחקנים לעלות למעלה להוציא את האנשים החוצה. אני מקווה שהליגה הזאת תוכרע על קר הדשא, כי אם בסוף האליפות או הירידה יוכרעו להורדת נקודות, זה יהיה ביזיון אמיתי, בלתי נסבל.